איריסים זהו שיר יווני. כששמעתי אותו פעם ראשונה עם עופרה חזה, רציתי לתת ביטוי להרגשה היוונית הזאת. אני מאוד אוהב את המפרצים היוונים ואת האיים של יוון. ניסיתי לתת את האווירה הזו גם בריקוד הזה, עם השקט הים תיכוני הזה, ועם השלווה, עם הצעדים המסוגננים. הפנים בכיוון ההתקדמות, פסיעה בימין קדימה, שיוף בשמאל. פסיעה בשמאל קדימה, שיוף בימין. צעדת חילוף סיכול, ימין, שמאל, ימין, שמאל. רגל ימין הצידה, עם, בברך כפופה ושהייה, סיבוב שמאלה, בשני צעדים. רגל שמאל שמאלה, עם שהייה בברך כפופה, סיבוב ימינה, בשני צעדים. אני ממשיך עם כתף ימין למרכז המעגל. רקיעה בימין, שהייה, סיכול חילוף ברגל שמאל, וסיכול בשמאל עם שהייה. רקיעה בימין, ימינה, שהייה, צעדת צימוד שמאלה, וסיבוב שמאלה, ואני עומד. מההתחלה, ימין, שיוף, שמאל, שיוף, חילוף, סיכול, שלוש, ארבע. שהייה על ימין, סיבוב שמאלה. שהייה על שמאל, סיבוב ימינה. רקיעה, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל. רקיעה בימין ושהייה, צעד צימוד שמאלה, סיבוב שמאלה. חלק שני, הפנים למרכז המעגל, סיכול ברגל ימין, ימין, שמאל, ימין, שהייה. אני עובר, מביא את רגל שמאל בקשת, וסיכול חילוף בשמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין. סיכול קרוב בשמאל לפני ימין ושהייה, סיכול קרוב בימין לפני שמאל ושהייה, ושלושה צעדים למרכז המעגל. שמאל, ימין, שמאל. ציר על רגל שמאל בחצי סיבוב שמאלה. אותו הדבר חוזר עם הגב למרכז המעגל. סיכול, שתיים, שלוש, ציר. שמאל, ימין, שמאל, ימין. סיכול קרוב בשמאל, סיכול קרוב בימין. שלושה צעדים כלפי חוץ המעגל, ואני מתחיל מההתחלה. ימין, שיוף. שוב עובר